פרשת השבוע שלנו, פרשת שלח. למעשה אנחנו עד עכשיו נענשים על עונש לאותם מרגלים. תדעו לכם, מי שיסתכל בתורה ילמד את הפרשות שאנחנו קוראים עכשיו ונקרא בשבועות הקרובים, עם ישראל עשו הרבה חטאים. אמנם אין לנו הבנה בקדושה שלהם מה הכוונה חטאים, היו קדושים וטהורים, אבל עדיין הרבה פעמים במדבר נראה שהם הכניסו את הקדוש ברוך הוא. בכל זאת אין חטא שהגיע לדרגה של חטא המרגלים שהוא הכי קשה מכולם, ועד יום אנחנו נענשים בגללו. ולמה? מה היה כל כך חמור בחטא המרגלים? אתם יודעים מה היה חמור שם? מה היה גודל החומרה בחטא המרגלים? שעם ישראל לא האמינו בעצמם. המרגלים טענו ואמרו, נלך לארץ ישראל, נראה קצת מהדרגה שלנו, לא נהיה לקדושים, הקדוש ברוך הוא כבר לא יאהב אותנו, כבר לא נהיה בקשר איתו, ולא האמינו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בכל מצב. והעוצמה שלנו קיימת בכל מצב. והקדושה של כל איש ישראל היא נמצאת בכל מצב, בין אם הוא נעלה במרומם, וגם אם הוא קצת נפל, הקדוש ברוך הוא עדיין מאמין בו, ואוהב אותו, והעבירה הכי גדולה זה לא להאמין באהבה שהקדוש ברוך הוא עלינו. אז מה המצווה הכי גדולה? מה הכי עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא? לדעת, להאמין ולהבין שבכל מצב הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מאמין בנו ורק מחכה שנעשה עוד תורה, עוד קדושה, עוד תפילין, עוד ברכה, עוד מצווה, וככה עשינו נחת רוח, ובעזרת השם שיזכה כולנו לעשות נחת רוח לבורא יתברך שמו. שבת שלום.